לכם, התרגיל הבא שאני רוצה להראות לכם בסדרת התרגילים המורכבים נקרא דדליפט. תרגיל הדדליפט הוא תרגיל מצוין לחיזוק שרירי הרגליים האחוריים, האמסטרינג, שרירי הגב התחתונים. פשוט תרגיל נפלא, מאוד חשוב לבצע אותו בצורה נכונה ולעלות במשקלים בהדרגה. אוקיי, ניגש לתרגיל עצמו. יש לנו כאן תמות ויש עליו משקל. אנחנו נכנסים עם הרגליים מתחת למות, אוחזים כיפוף קל בברכיים, אוחזים במות, הגב ישר, ואנחנו מרימים עד מעל הברכיים ויורדים, מניחים את המות על הרצפה, עוזבים את הידיים וחוזרים פעם נוספת, וכמובן בעלייה מוציאים אוויר. עוד פעם מורידים, מרפים מהמות ועולים שוב. אוקיי, זה תרגיל לדדליפט, בהצלחה לכם.